שלום, אני יסמין בן עמי, אני מורה בכירה ומוסמכת ליוגה, והיום אנחנו נתרגל כמה תרגילים שיקלו על עורף תפוס, על כאבי כתפיים ושכמות, על נוקשות פה באזור הזה של הכתפיים והשכמות. ממש מי שסובל פה מכאבים כרוניים ותפיסויות, זה הזמן לשחרר. מי שיש לו פריצות דיסק ובלט, אני מבקשת, זה לא התרגול הזה. וצריך ממש להגיע לתרגול מותאם פרטי. אז נתחיל בשכיבה על הגב, כפות רגליים על הרצפה, ברכיים לתקרה. נשלב ידיים מאחורי הראש, נצמיד את המותן אל המזרון, שאיפה. בנשיפה נוציא אוויר, נרים את הראש, עורף ארוך, לסגור היטב את המרפקים, להוציא את כל האוויר, להצמיד את המותן למזרון, שאיפה, לרדת למזרון, לפתוח מרפקים. נשיפה, להרים את הראש, עורף ארוך, מרפקים לסגור, לנשום, להצמיד את המותן למזרון, להוציא אוויר, שאיפה למזרון. לפתוח מרפקים. נשיפה, להרים את הראש, עורף ארוך, להוציא אוויר, לסגור היטב את המרפקים. עורף ארוך, שאיפה למזרון. נשיפה, להתרומם, לסגור היטב מרפקים, להרים את הראש, עורף ארוך, שאיפה למזרון. ופעם אחרונה נשיפה, לסגור את המרפקים, עורף ארוך, להרים את הראש, עורף ארוך, להוציא את כל האוויר, להצמיד את המותן למזרון, שאיפה למזרון. מצוין. כפות ידיים על הרצפה, כתפיים רחוקות מהאוזניים. אני מצמידה את הראש לרצפה, אני כאילו דוחפת את הראש לרצפה, מעריכה את העורף. ופעם אחת מסתכלת שמאלה, פעם אחת מסתכלת ימינה, שמאלה, ימינה, להצמיד את הראש למזרון, לדחוף אותו למזרון, ולהסתכל פעם אחת שמאלה, פעם אחת ימינה, עוד קצת לדחוף אותו, מצוין, ולהרפות, ליישר את הרגליים. לנשום על הגוף רגע, לכפוף רגליים ודרך הצד נתרומם לעמידת 6. עמידת חתול, מצוין. תפוס אצבעות כפות ידיים, שאיפה חוליה אחרי חוליה, לקמר עמוד שדרה. נשיפה חוליה אחרי חוליה, לקער, ראש עולה למעלה, לא לקער יותר מדי במותן, לא לעשות קשת גדולה מדי, לקער מעט, כן להזיז את האגן, שאיפה לקמר, חוליה אחרי חוליה, ראש נכנס פנימה, נשיפה לקער, חוליה אחרי חוליה, ראש עולה למעלה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, שאיפה, חוליה אחרי חוליה לקמר, נשיפה, שאיפה, ראש נכנס פנימה, נשיפה, ראש עולה למעלה, שאיפה לקמר, חוליה אחרי חוליה להתכנס פנימה, נשיפה, לקער, חוליה אחרי חוליה, ראש עולה למעלה, שאיפה לקמר, חוליה אחרי חוליה, נשיפה, לקער, חוליה אחרי חוליה, ראש עולה למעלה. מצוין. זה מספיק. אנחנו נתיישב, נצמיד רגליים, נצמיד ברכיים, נצמיד עקבים, נתיישב, ניקח את הישבנים אחורה, חזה פתוח.
כן, קצת כתפיים. מי שלא נוח לה בישיבה הזאת, מוזמנת לשבת גם במזרחית רגילה, על כרית, פשוט לסכל רגליים ולשבת. מה שחשוב זה שרגע נגלגל כתפיים ושכמות, לפחות 10 גלגולים לכל צד. סובב, סיבוב גדול, לנשום, להכניס אוויר לגוף דרך האף, ולצד שני, נגלגל כתפיים לצד שני. מינימום 10 גלגולים, לנשום, גלגול גדול, ראש לא בא קדימה מדי, ראש מעל הכתפיים ולגלגל עוד קצת. יפה מאוד, זה מספיק. עכשיו נעשה כלב מביט למטה, נמתח את הגוף, נשחרר את העורף, זגן על העקבים, זרועות מתוחות לפנים, מצח על מזרון, לפרוס היטב אצבעות כפות ידיים. לנשום אל הגוף, הגן נמתח אחורה על העקבים, כפות ידיים מתוחות לפנים, לנשום אל הגוף. מצוין. לפרוס היטב כפות ידיים, להשאיר את הידיים איפה שהן, להתרומם על הברכיים, אצבעות רגליים קדימה, שאיפה. נשיפה, לנתק ברכיים מהמזרון, לקחת משקל גוף אחורה לעקבים. אחורה לעקבים, לנשום, למתוח את הגוף. עוד משקל גוף אחורה לעקבים, ראש שקט ורפוי. עוד משקל גוף אחורה לעקבים. לנשום, אם מספיק לך להקשיב לגוף, לרדת ולנוח. אם לא, יישאר עוד קצת, לנשום. מצוין, זה מספיק לרדת למטה ולנוח. כפות רגליים צמודות, ברכיים בפיסוק. הגן על העקבים, זרועות מתוחות לפנים, ראש נח על המזרון. עורף ארוך, לנשום אל הגוף ולתת לראש לנוח. הגוף עובד במנוחה, בתנוחה הזאת, והראש נח על המזרון. לנשום אל הגוף. עוד קצת לנשום אל הגוף. נצא לאט לאט להתחמם. נשב. נמתח אוזן לכתף וכתפיים למשוך למטה. אוזן כתף שנייה. נוציא אוויר, להכניס אוויר. להוציא אוויר, אוזן לכתף, להוריד כתפיים למטה, רחוק מהאוזניים, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. כתפיים למטה. נשיפה. פעם אחרונה. נשיפה. נחזור למרכז. עכשיו נביט מעבר לכתף ונוציא אוויר. שאיפה למרכז. להוציא אוויר, מבט מעבר לכתף. שאיפה. נשיפה, מבט מעבר לכתף. כאילו הכי מעניין מה קורה מאחורי הגב. שאיפה למרכז. עורף ארוך, נשיפה, מבט מעבר לכתף, להוציא את כל האוויר, כתפיים רחוקות מהאוזניים. שאיפה למרכז, עורף ארוך, נשיפה, מבט מעבר לכתף, מצוין. עוד פעם אחת לכל צד, שאיפה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, נשיפה, מבט מעבר לכתף, שאיפה. עורף ארוך, נשיפה, מבט מעבר לכתף. מצוין.
איזה כיף. ניקח את הכיסא, נעמוד קצת, נניח את כפות הידיים פרוסות על המשענת של הכיסא, אפשר גם על השיש, ופשוט נלך אחורה רש, אפשר גם על הקיר, כתפיים בגובה האגן, ראש שקט ורפוי, בית חזה נפתח, שכמות במקום, אגן מעל העקבים, פיסוק ברוחב האגן, אפשר לפרוס אצבעות רגליים, למתוח אצבעות ידיים, לנשום עוד קצת, אם מספיק, פשוט לכפוף ברכיים, לצעוד קדימה, לצאת מהתנוחה. אם לא, אז להישאר רגע עוד קצת. מצוין, לכפוף ברכיים, לצעוד קדימה, לעמוד. רגע לעמוד, לנשום על הגוף, להרגיש את זרימת הדם בזרועות ובבית החזה, להרגיש את השכמות, לנשום. מצוין. קצת נשחרר מתח מהשכמות והכתפיים, אז שאיפה לכווץ כתפיים לאוזניים. נשיפה לשחרר הכל. עוד פעמיים כאלה, שאיפה לאסוף. נשיפה לשחרר. פעם אחרונה, שאיפה. נשיפה. מצוין. יופי. ושוב נמתח את עצמנו, נפרוס אצבעות ידיים, נרד לרש, ראש שקט ורפוי, כתפיים מעל האגן, אגן, כתפיים בגובה של האגן, אגן מעל העקבים, פיסוק ברוחב האגן, לנשום, לדמיין כאילו מישהו משך אותך אחורנית, עמוד שדרה ארוך, בית חזה נפתח, ראש שקט ורפוי. כמה שהגוף נותן לך, אז להיות. אם מספיק, אז מספיק. נצעוד קדימה. נעמוד שוב. לנשום לגוף, להרגיש את זרימת הדם בזרועות, בבית חזה. בשכמות. עוד קצת לנשום. מצוין. נסובב את הכיסא. כלב מביט למטה על הכיסא, אז נמתח, נפרוס אצבעות כפות ידיים ונמתח את הגוף אחורנית. ראש פשוט למטה, מסתכל על הרצפה. גוף נמתח אחורה כמה שאפשר. שוב זרועות עובדות חזק, בית חזה פתוח. עורף ארוך ומשוחרר, להרפות את הראש. ועוד משקל גוף אחורה. לנשום. עוד קצת לנשום אל הגוף. זה מספיק, נרד למטה לרצפה וננוח. אז פיסוק בברכיים, כפות רגליים להצמיד, אגן על העקבים, להתארך לפנים, מצח על המזרון ופשוט לנשום ולנוח. זה מספיק, לאט לאט להתרומם. שוב, נשב איך שנוח לך.
גלגל שוב כתפיים משכמות. לפחות מינימום 10 סיבובים לכל צד. להזיז את השכמות. להזיז, לשמן את המפרק. ראש מעל הכתפיים. לא הולך קדימה מדי. יופי. צד שני. גלגל. יופי. שכמות, סיבובים גדולים. להזיז את השכמות. להניע שם את כל האזור. מצוין. עכשיו אנחנו קצת נוריד את הראש למטה, סנטר נוגע בשקע של בית החזה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, שאיפה להרים את הראש. נשיפה, ראש למטה, לגלגל, למתוח, כתפיים רחוקות מהאוזניים, מתוחות למטה, שאיפה, ראש עולה, לא למעלה מדי, מבט עדין לתקרה, עדין מאוד. נשיפה, לגלגל את הראש למטה, למתוח. כתפיים רחוקות מהאוזניים. שאיפה. ראש עולה קצת למעלה. נשיפה. שאיפה. מבט עולה. נשיפה, לגלגל ראש למטה, סנטר מנסה להגיע לשקע של בית החזה. כתפיים רחוקות מהאוזניים. פעם אחרונה, שאיפה למעלה, נשיפה למטה, לגלגל, לגלגל, למתוח, מצוין, מבט קדימה. עכשיו אנחנו נעשה סיבובים, אז כתפיים למטה, רחוקות מהאוזניים, אוזן צמודה לכתף, ולאט לאט נוריד את הסנטר למטה לבית החזה, לעשות חצי גלגול, אוזן צמודה לכתף, כתף רחוקה יורדת למטה, וצד שני. אנחנו עושות חצי גלגול, חוזרות למרכז, אוזן לכתף, אוזן לכתף, סנטר למרכז, אוזן לכתף. כתפיים כל הזמן הזה, רחוקות מהאוזניים, מושכות למטה, ואנחנו מגלגלות עוד את הראש, פעם לצד ימין, ופעם לצד שמאל, לנשום, כתפיים רחוקות מהאוזניים, לנשום, זה מספיק, לחזור למרכז, וחוליה אחרי חוליה, להרים את הראש למעלה. מצוין. אז נשכב במזרון, אפשר להרחיק את הכיסא. לפני שנשכב על הגב, אנחנו נשב במזרחית, ונתארך קצת לפנים, נמתח את כל האזור הזה שמתחנו בכלב מביט למטה וברש על הכיסא. אז שאיפה נתארך, נשיפה לכפוף לפנים, אגיים נשאר למזרון, למתוח זרועות כמה שאפשר קדימה, ראש יורד למטה, לנשום אל הגוף, לנשום אל המתיחה, לנשום אל הגוף. הנשימה מרככת את המתיחה, ומאפשרת לנו להישאר עוד קצת בתוך התנוחה הזאת. לנשום בבקשה. עוד קצת אנחנו שוהות. אפשר לנסות לתאר עם הזרועות של הידיים עוד קצת קדימה. הגן מושך לרצפה, הראש שקט ונינוח. פשוט לנשום במתיחה. לרכך את הגוף ואת המתיחה בזכות הנשימה.
מצוין. זה מספיק, לאט לאט מתרומם. נחליף את שילוב הרגליים. שאיפה להתארך עם הזרועות למעלה. נשיפה להתארך עם הזרועות לפנים, למתוח אותם לפנים. וראש יורד למטה, כתפיים שקטות. רחוקות מהאוזניים, הכתפיים שקטות. הגל נמשך לרצפה וננשום לגוף. עוד קצת להיות בתנוחה ולנשום לגוף בבקשה. מצוין. זה מספיק. אנחנו לאט לאט מגיעות לקראת סיום, נשכב על הגב, כפות רגליים על הרצפה, ברכיים פונות לתקרה, לשלב ידיים מאחורי הראש, שאיפה. נשיפה, לסגור היטב מרפקים, להרים את הראש, עורף ארוך. להוציא את כל האוויר מהגוף, שאיפה למזרון, לפתוח מרפקים. נשיפה, לסגור היטב מרפקים, להרים את הראש, עורף ארוך, להצמיד את המותן אל המזרון. שאיפה, לרדת חזרה למזרון, לפתוח מרפקים. נשיפה, לסגור היטב את המרפקים, עורף ארוך, להצמיד את המותן למזרון, להוציא את כל האוויר. כתפיים רחוקות מהאוזניים. שאיפה. למזרון, נשיפה, לסגור היטב מרפקים, עורף ארוך, להצמיד מותן, להוציא את כל האוויר, לנשוף. שאיפה. פעם אחרונה, נשיפה, להוציא את כל האוויר, עורף ארוך. מרפקים סגורים היטב. שאיפה זה מספיק. ישר רגליים. להרפות כפות רגליים על הצדדים. עורף ארוך. זרועות לצידי הגוף, לנשום, חשוב להרפות הגוף. לתת לגוף לספוג לתוכו את התנוחות המטיבות שעשינו איתו. אז חייבים וחשוב לתת לגוף רגע לנוח. להרפות עקבים כבדים על המזרון ולנשום. בטן רכה ונינוחה, להרפות אותה, לנשום. לתת לאגן להיות כבד ונינוח על המזרון, לנשום. להרגיש את המגע של הזרועות למזרון, להרפות אותם על המזרון. בית חזה פתוח, שכמות פרוסות על המזרון, עורף ארוך. להרפות את הגוף על המזרון. להשקיט את הגרון. להרפות את שרירי הפנים, את השפתיים, את הלשון, את הלחיים. לרכך את העיניים, להשקיט גבות ומצח. להרגיש את המגע שאחורי הראש מגע במזרון, לתת לו להיות רפוי ונינוח על המזרון. להרפות. ליהנות רגע מהשקט בתוך עצמכם, בתוך הגוף שלך. מצוין, את יכולה להמשיך עוד קצת לנוח. אם זה מספיק לכפוף רגליים דרך הצד. לאט לאט בעזרת הידיים מתרוממים לישיבה. ראש לאחרון. להרגיש את הגוף, להרגיש את השקט בתוך הגוף. להביא את כפות הידיים לחזה. נסיים בברכת הודיה לעצמנו.
עצמך. תודה רבה. תרגול כזה כל יום ממש יכול לעזור לפתוח ולשחרר את כל האזורים האלה. אני נמצא בחום, להקשיב לגוף במהלך התרגול, לעשות בקצב שלך, לאט לאט, כמה שנכון לך וכמה שנעים לך. אפשר לעשות את התרגול הזה פעמיים ברצף, זה גם מצוין. אז יום קסום, להתראות.